בשיחה הקודמת דיברנו על המפסידים של מידת הזהירות. ודיברנו על שלושה מפסידים. הנושא של טרדה, שאדם טרוד, הנושא של ליצנות, שמפוגגת כל נכונות לעשות שינוי, והדבר השלישי זה חברה. היו שהעירו שאפשר להתבונן בצורה אולי קצת שונה. סיפרנו את משל המסור, שאדם עובר ביער ורואה את אדם מנסר, ובסוף היום הוא חוזר ורואה שהוא לא התקדם, ואז הוא אומר לו, שים לב, המסור שלך לא חד, הוא אומר, אין לי זמן לחדד את המסור. היו שהעירו שהרבה פעמים מה שקורה, אולי דווקא אצל אומנים, שהם כל כך עסוקים בלחדד את המסור, שהם כל הזמן מחדדים את המסור, אבל הם לא ממשיכים לנסר. הרבה פעמים קורה לנו שיש לנו איזה מין שאיפה לשלמות, שעד שאנחנו לא מגיעים למה שאנחנו חושבים שזה הדבר השלם ביותר שאנחנו מסוגלים להגיע אליו, אנחנו לא ממשיכים להתקדם. זו תכונה שהיא עצת היצר. מצד אחד יש לנו שאיפה להתקדם. מצד שני אנחנו אומרים, הסר שטן, אנחנו אומרים את זה בתפילת ערבית, הסר שטן מלפנינו מאחורינו. מלפנינו אנחנו מבינים, הוא שם לנו מכשולים, מה זה שטן מאחורינו? אז יש הרבה פעמים שהשטן דוחף אותך ואומר, תהיה יותר שלם, אל תוותר לעצמך. אנחנו יודעים שהאויב של הטוב זה הטוב מאוד. אתה תמיד רוצה שלמות, ואז אתה לא מתקדם ואתה כל הזמן מתוסכל, אתה לא שמח במה שהשגת, כי עדיין לא הגעת למה שאתה חושב שאתה צריך להגיע. אז גם כאן צריך איזשהו איזון בין הרצון לחדד, ההתבוננות, אבל גם להתקדם. אל תעצור, תמשיך להתקדם, שפר תוך כדי תנועה, אל תיתקע. הערה שנייה שהעירו, שהחברה היא הרבה פעמים חברה שמונעת מאיתנו להתקדם, היא מחברה שלילית, היא משפיעה עלינו. טבעו של אדם, אומר הרמב״ם, להיות מושפע מהסביבה שלו. יש אפשרות שבה אנחנו יכולים להפוך את החברה, גם השלילית ובוודאי גם החיובית, למנוף מבחינתנו. כיצד? יש כלל שאמרו חז"ל, כל הפוסל במומו פוסל. מה הכוונה? כשאני מסתכל ואני רואה איזשהו דבר שלילי, אני צריך להיות מודע לכך שבי יש את התכונה השלילית הזאת. אחרת לא הייתי רואה את הדבר הזה. סוג של דפוס חשיבה שיש אצלי, שאני משליך אותו כלפי חוץ. כל הפוסל, במומו פוסל. ראית משהו לא בסדר? כנראה שגם אצלך הוא לא בסדר. ואז החברה, בין אם היא חיובית, אבל גם אם היא שלילית, יכולה לעבוד עבורי פשוט מגרש אימונים. אני רואה דברים מסוימים שמבחינתי נראים כשלילים, ואז אני חוזר לעצמי ואני שואל את עצמי, האם אותה תכונה שלילית שאני רואה בחוץ לא בעצם נמצאת אצלי? ואז גם החברה השלילית, אם אני במודעות כזאת, יכולה להפוך להיות מנוף שבעצם עוזר לי לשפר את עצמי. כי דברים שאני רואה באופן שלילי בחברה הזאת, בעצם אני חוזר לעצמי, מודע לעצמי, מבין שגם אצלי יש את החיסרון הזה, וזה עוזר לי לשפר אותו ולהתקדם. אז כך גם את הדברים השליליים אנחנו יכולים להפוך גם לדברים חיובים ולמנוף חיובי.